שלום שלום, כאן דבי קצה, ואתם מאזינים לעוד פרק בפודקאסט המתקצבת. תוכנית שבה אני מסבירה, בשפה מובנת, עניינים שונים הנוגעים לכיס הפרטי שלנו, נותנת טיפים והמלצות, ומביעה את הדעות שלי לפעמים. הכל במטרה לעזור בניהול חיים מאורגנים וטובים יותר מבחינה כלכלית. רק עצות שימושיות ופרקטיות, וקצת מוטיבציה לנשמה. הפרק הנוכחי לקוח מראיון שנתתי לרות באשר בתוכנית רות סוף, ברדיו כל רגע. האזנה נעימה. מקווה שתיישמו. טיפ צרכני. כן, טיפ צרכני. חברים, אנחנו כבר אחרי פורים. לקראת החג הבא, פסח, וזה וואחד חג, וואחד חג, בעיקר בקטע הצרכני והכלכלי, וכל מה שכרוך בקניות, ומי שממש אומר, אז הכל קונים מחדש, כולל הכל, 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 מתבלינים ואוכל כמובן, שצריך להיות קשלאפ כשר לפסח, ועד אפילו סבונים וכל מה שרק אפשר. ובשביל כך, לשם כך, אני רוצה לדבר עם דבי קצב, יועצת כלכלית אישית. ערב טוב, דבי. ערב טוב, רות ולמאזינים. אז תגידי רגע, שאלה חשובה. עזבי כבר, אנחנו כבר לא דנים על העניין של כן יהיה סגר, לא יהיה סגר. זה כבר, את יודעת מה? זה אפילו כבר לא משמעותי. כי גם אם לא יהיה סגר, אז חול אנחנו יודעים שהפסח הזה אין לנו. בתי המלון, אני לא יודעת באיזו מתכונת הם בדיוק יעבדו, כי בכל זאת, את יודעת, אי אפשר להתקהל כל כך הרבה אנשים ביחד בחדר האוכל. אז מה זה אומר? כרגע אין בכלל חדרי אוכל. כן, בדיוק. בכלל יהיו. כן, בדיוק. עוד שלושה שבועות. אנחנו מדברים על שלושה שבועות, זה עובר מהר. מה, וגם בקטעים האלה, את יודעת, שעות עוברות, לילה פתאום יש לנו דברים חדשים. קונים כל שעה. כן, בדיוק. אז מה, איך אנחנו מתארגנים במצב כזה? אז תראי, אני חושבת שהשאלה הגדולה היא מה יהיה הלך הרוח. כי שנה שעברה, את יודעת, לא באמת היה חג. היה סגר לגמרי, ולא היו ארוחות משפחתיות. היה רק משפחה גרעינית. וראינו כבר את הלך הרוח ברחוב, שאנשים נמאס להם ועושים דברים. דרך אגב, לא בטוח שאנחנו השנה נחגוג אחרת, דבי, בינתיים. תיאורטית, לפי הרשויות, נכון. סביר להניח שלא נוכל לעשות לפי, את יודעת, לפי מה שינחו אותנו, לא. אבל אנשים, הכי הרבה אולי נוכל להזמין סבא סבתא או משהו כזה, אבל כאילו מבחינת התקהלות אנחנו לא נוכל, לא אמורים, אבל תדעת, תמיד יהיו את האנשים שבכל זאת יפרו את ההנחיות, כאילו כולם נמאס, ובגלל שנה שעברה, וזה כבר עברה שנה, ותדעת, שנה שעברה כולנו סבלנו כביכול, אז שנה כבר רוצים לעשות אחרת. אז לא בטוח שזה יהיה, גם אם יהיו הנחיות ויהיה סגר ועוצר, לא בטוח שזה יהיה כמו שנה שעברה, סביר לנו שזה יהיה יותר גדול בכל אופן. כן. תראי, אז אני חושבת שצריך לחשוב על כל מיני אספקטים של כלכליים של החג, גם על מזון, גם על מתנות, גם על בגדים, דברים שאנחנו באופן מסורתי מוציאים עליהם יותר לקראת חג הפסח באופן ספציפי. נכון. ולראות איך אנחנו יכולים לעשות את זה. אם באמת אנחנו מאלה שהמצב הכלכלי באמת נעשה לנו יותר קשה השנה, כמו שדיברנו פעם קודמת, יש חלק שלא נפגעו. כן. נתן, אולי דווקא הם במצב יותר חזק, כי הם לא מוצאים על חול, הם לא מוצאים על מלונות, אז הם אומרים, יאללה, אז בוא נתפרע במזון, ובוא נתפרע על מתנות, ו אני כבר מנסה לחשוב על כל השיפוץ, שיפוצניקים שיתחילו לעשות. אני רוצה להגיד לך שבבניין שאני גרה בו, יש שיפוץ ברגע זה, ואני מאוד מקווה שזה לא יפריע. אה, אוקיי, זה אותנטי. כי באמת, לשיחה בינינו, כי זה קורה המון, אני שומעת, רואה את זה בכל מקום, אז מן הסתם הם חוגגים כבר. כן. אז בכל אופן, אני חושבת שמבחינת קניית מזון, אם נתרכז רגע בזה, כל הנושא הזה של מתי המחירים הכי זולים ואיפה הם הכי זולים, בסופרים אני מתכוונת, זה ממש סוג של הימור. יש כל מיני אגדות אורבניות סביב העניין הזה. חלק אומרים מיד אחרי פסח, ממש בשבוע שאחרי פסח, המחירים הכי זולים. יש כאלה שאומרים, תחכו לסקרי מחירים שכל העיתונים מפיצים, אבל אין חובה על הקמעונאים להחזיק את המחירים של הסקר אפילו שעה אחרי שהסקר מתפרסם. הם יכולים, והם באמת משנים מחירים אפילו כל יום.
מאוד מאוד קשה לדעת. נכון, לדעתי הם גם לוקחים סל. לפקות לסקרים, מה? אני אומרת גם לדעתי הם לוקחים איזשהו סל מסוים, משהו אחד הם ממש מורידים משמעותית, אבל במשהו אחר הם מעלים אותו משמעותית, אז כאילו... זה הימור לגמרי. בדיוק. בגלל זה, אני חושבת שמה שצריך לעשות, מי שרוצה בכל זאת, ולא משנה מה מצבו הכלכלי, גם כאלה שבסדר, שלא יבדו הכנסה, ועדיין רוצים לעשות את זה בצורה הגיונית, ולא להתפרע, אני חושבת שצריך לעבוד עם כמה עקרונות. קודם כל, היום אפשר, אם קונים עושים קניות באונליין, וראינו שהרבה מאוד עושים קניות באונליין, במיוחד השנה זה גדל משמעותית, אז יש את אתרי השוואות המחיר, כמו מהסופרמרקט, כן. שבאמת אני הבוקר עשיתי ככה כמה בדיקות, וראיתי שיש הבדלים די משמעותיים במחירים, ואולי כן כדאי לפצל קנייה, כמובן, כל עוד לוקחים בחשבון גם את מחיר המשלוח, שיכול גם... ואת הזמן, אני חושבת שגם הזמן פה הוא... נכון, וצריך לעשות את זה בזמן, כי בטח אי אפשר לחכות לרגע האחרון, כן. אז אפשר להשוות מחירים. אבל אני חושבת שיותר מהכל, צריך פשוט לדעת ללכת עם למי שהולך פיזית, ללכת לחנויות שאנחנו יודעים מראש, המחירים שם הם טובים יותר, ואנחנו יודעים מה הם, בואי, זה לא כן. סוד גדול, אוקיי? ובמיוחד מי שיכול להגיע למתחמי קניות, שיש בהם כמה רשתות מזון ממש קרובות אוקיי. אחד לשני. ואז התחרות גדולה. טוב. מה? התחרות גדולה יותר. מאוד גדולה, והם כל הזמן בודקים, שולחים אנשים לבדוק מחירים בחנויות, ומוזילים מחיר של מוצר מסוים, ומשאירים מחיר אחר. כלומר, בסופו של דבר, אם תלכו עם רשימה הגיונית, ולא תפריזו, סביר להניח שתצאו בסדר. כלומר, אני לא חושבת שיש פה אפשרות אלם כן באמת בחרתם בחנות מאוד יקרה, הסל, ומאוד קשה לפצל סל, בואי, מעט כן. מאוד אנשים באמת יכולים לעשות את זה, זה פיזית מאוד קשה, זה מה, ואם אני עכשיו המחיר פה יותר טוב, ואני אלך בעוד שעתיים לחנות אחרת, זה מעייף גם. אז צריך פשוט לא להשתגע. לעשות את הרשימה, כמובן שמי שמדקדק יותר, כמו שאמרת בהתחלה, ומחליף הכל, כולל תבלינים, ואפילו מוצרים יבשים שהם, תדעת, אין להם קשר לקשר לפסח, לחמץ, כמו, לא יודעת מה, שמנת מתוקה או דברים כאלה, ויש לך במקרר. לא, אבל יש גם כאלה, תדעת, משחות שיניים, סבון רחצה, שמפו, כאילו, כן, המחבירים אז... ממש ממש מקפידים על זה, אז אני אומרת, אולי דווקא את זה אפשר אפילו עכשיו כבר להתחיל, אם כבר יש כשלה. מי שמחמיר ויכול באמת, אז עדיף לו באמת לעשות את ההשוואות האלה, ולפצל קנייה. כי באמת זה להחליף הכל, באמת להחליף הכל. מי שפחות מדקדק, אז קודם כל גם בשולחן החג, במיוחד אם אין הרבה מוזמנים, ובעיקר המשפחה הגרעינית, אז כמובן הכמויות קטנות יותר מזמנים קודמים, מתקופות משנים כן. קודמות, אז לקחת את זה בחשבון, לא חייב גם מגוון מטורף של סלטים ובשרים וקינוחים. אפשר לעשות משהו, תראה, כולנו כבר אכלנו כל כך הרבה. כן, זהו, אנחנו כבר כל כך רק אוכלים, שאפשר להחליט על פסח דל שומן ודל קלוריות. בדיוק, ולהתחיל ככה לקראת, מה שנקרא לקראת הקיץ. ואם בכל זאת מארחים, אז אפשר לבקש מהאורחים להביא חבילת מצות, או יין, או סלט. כלומר, אפשר כן לפצל את ה... להתחלק עם... זה אני חושבת שדווקא עושים, לא? מתחלקים כאילו... יותר ויותר, יותר ויותר. וגם לא יתבייש להגיד איזה מצות, איזה יין, מה בסלט, מה לא בסלט, יש כל מיני, תדעת, הגבלות תזונתיות, אז לא יתבייש להגיד, כי אם יביאו סלט עם אגוזים ויש אלרגיה לאגוזים, אז תדעת, נתחיל להוציא אותם. אז כן לקחת בחשבון ולהגיד מה, כאילו שהמערכים כן יגידו מה הם רוצים. עוד דבר שאפשר לדעתי, עוד פעם, שלא ירגו אותי, אבל הרבה פעמים מערכים עם אחד פעמי. אוקיי, ואז שזה לא כל כך יותר זול, את יודעת? סליחה? זה לא כזה יותר זול, כאילו כי אם את הולכת כבר על האחד פעמי האקסקלוסיבי, לא הפשוט. אז אני אומרת, אז למה לא, יש לך סט חגיגי בבית שקנית בכל זאת, של החגים? כן. אז להשתמש בזה ולשטוף. נכון, בדיוק. לא משנה כרגע אם זה אקולוגי, לא אקולוגי, עדיין זה כסף. אוקיי, אז אני חושבת שאפשר להשתמש בסט החגיגי, לשטוף אותו, לעשות, איך אומרים, לגאל, זאת המילה הנכונה, את להגעיל, להגעיל את הכלים, כן.
אם צריך. ועוד דבר, עוד טיפ שאני חושבת שהוא חשוב, שדווקא עכשיו, אם לאלה שאין בעיה לשמור בארון חמץ בבית במהלך החג, אז דווקא המחירים של המוצרי חמץ לפני החג יורדים. וואו. פסטה, עוגיות, אם כמובן אלה... כי רוצים להיפטר מזה. אז תוקף ארוך. אז כן כדאי לקנות ולשים במזווה, או באיזה ארון ככה סגור למי שמדקדק. זה יכול דווקא להיות מאוד חכם כלכלית. ולגבי מתנות לחג, נעבור הלאה לדברים שאינם מזון. קודם כל, את יודעת, צריך להיות מאוד חזקים פה, כי הפרסומות כבר התחילו, וכולם מדברים כבר, מפרסמים את המתנות פה, מתנות שם, בסמים, את יודעת, את כל הדברים. כאילו, מי אמר? מי קבע שחייבים מתנות בחג? אוקיי? אם אתם לא יכולים להרשות לעצמכם, כי באמת הייתה שנה קשה, אז אפשר בלי השנה, באמת. נכון. בדיוק, להחליט שאופים משהו, או שאת יודעת, מביאים. אפשר לעזור עם הניקיונות. אפשר לפני, אחרי. אפשר להחליט על סכום מסוים, מתנות עד 20 שקל, דברים קטנים, להביא איזשהו הציץ. לא יודעת, אפשר להיות מאוד קריאטיבי בלי להוציא הרבה מאוד כסף. וגם בגדים, נכון שהקניונים היו סגורים וכולנו עכשיו באטרף לחזור לקניונים ולא רק להזמין באונליין, אבל יכול להיות שדווקא בגלל הסגר הזמנו אונליין ויש לנו כבר בגדים חדשים, אז למה צריך עוד פעם בגדים חדשים? נכון, למרות שאני שמעתי שדווקא מבחינת בגדים יש עכשיו המון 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 מבצעים, כי הם חייבים להיפטר תשמעי, נשאר להם עוד... מהחורף. תחשבי, איזה חורף? עוד מהקיץ הקודם, עוד מפסח הקודם. לא, רוצים להיפטר מהחורף, נכון. נכון, אז יש מבצעים, אבל קונים אם צריך. כלומר, אם אתם בסדר ולא צריך משהו חדש, המידה שלכם לא השתנתה, אולי רק לילדים. את יודעת, אני יודעת שאצלי הבנים מאוד מאוד גדלו בתגובת הסגר, ולא, באמת לא הייתה לי ברירה, אז הייתי חייבת לקנות להם בגדים, ובאמת מצאנו, אבל זה לא בגלל החג, זה מה שאני מנסה להגיד, זה לא ספציפית לערב החג. וגם לגבי ניקיונות, את יודעת, אם כבר קונים, כמו שאמרת, את האקונומיקה הקשרה לפסח, אני לא יודעת אם זה, תדעת, עוד פעם, אני לא מכירה את כל ההלכות הכי מדקדקות של החג, אבל יכול להיות שיש לכם אקונומיקה קשירה לפסח משנה שעברה שלא השתמשתם, אולי אפשר להשתמש בה, לבדוק מה יש קודם. נראה לי שהממש מקפידים צריכים שזה יהיה כשלאפ לשנת. יכול להיות, יכול להיות. שוב, אני לא מכירה את זה מהאחוז, אבל תמשיכו להשתמש בה גם אחר כך. כלומר, אם כבר קונים, אז להמשיך להשתמש, לא לזרוק ברגע שנגמר החג. שוב, כל עוד זה נכון הלכתית, אני באמת לא מבינה בזה. ולגבי בילויים בחול המועד ובשבוע שלפני, כי הרי אנחנו יודעים שגם הלימודים מפסיקים שבוע לפני, לא שינו את זה למרות הכל. כן. אז יהיה יותר מאתגר השנה. כי יש פחות, אין ספק שתדעת, זה באמת צריך להיות סופר קריאטיבי מהשנה. בקטע הזה תני לי לתת המלצה שאני נותנת אותה כבר ממש הרבה זמן, פשוט לצאת אל הטבע. לא צריך, באמת, כאילו, לא צריך יותר מדי להוציא כספים, וזה גם אין כל כך, את יודעת, אין לצערנו, אין תרבות, אין בדיוק. פארקים, פארקים של שעשועים וכאלה. ואני חושבת שממש רגע לסיום, מה שחשוב לי בכל אופן, ותתקני אותי, זה אם כבר רוכשים משהו, תשתדלו שזה יהיה כחול לבן. תמיד. כאילו, אם כבר אנחנו מחליטים כן לרכוש מתנה, אם אנחנו כבר מחליטים ללכת על, את יודעת, משהו מיוחד, אז תשתדלו מאוד, לפחות נפרגן. נכון, והמחירים הם לא בהכרח יותר גבוהים, ולפחות יש גם, יש לזה אמא ואבא, אפשר להחזיר, אפשר להחליף בקלות, לא לבי לשבור את הראש עם החזרות לחול, אני איתך לגמרי. גם שיפוצים, גם מי שהולך לעשות שיפוצים, יש לנו מספיק חברות ישראליות, שיכולות לתת את המענה המושלם והיפה והפרקטי, ובאמת, תשתדלו, נכון. תשתדלו, בואו נהיה ערבים זה לזו, לפחות בעניין הזה של עזרה הדדית. איתך לחלוטין. יו, איזה כיף, אז בנימה... אז לא להשתגע יותר מדי, ובאמת לחשוב על זה כעוד משהו בתקופה הזאת, ושיהיה חג שמח למרות הכל, ואפשר באמת לשמוח. כן, כן, שיהיה לנו חג שמח למרות הכל, ואמן, אני מקווה שאולי אחרי החג אנחנו כבר נוכל להתחיל לדבר קצת על איך משפחה מתנהלת בחופש הגדול עם כל אירועי התרבות וכל הדברים האלה. אני ממתינה כבר לשיחה הזאת איתך של התנהלות בחופש הגדול. מהר עם מה שנדמה לנו. כן, אבל הלוואי שנוכל גם באמת, שיהיה לנו על מה להתנהל. ולא שוב נדבר על סגר ועל זה שאי אפשר לצאת ואי אפשר לעשות כלום. מתפללת יחד איתך. אמן ואמן. דבי קצב, יועצת כלכלית אישית, המון המון תודה. להתראות. ביי ביי.
זה שוב אני דבי, תודה על ההזנה. אני מקווה שתיקחו טיפ או שניים מאלו שנתתי ברעיון ותיישמו אותם בחייכם, ולא רק בגלל הקורונה. אם יש לכם שאלות או נושאים אחרים הקשורים לניהול תקציב, לכלכלת המשפחה, לניהול כלכלי אישי, שתרצו שאסביר בפודקאסט, אז פה בסיכום הפרק יש שאלון, הוא אנונימי, אתם יכולים לרשום איזה שם שאתם רוצים, את השאלה שלכם, ואני בטוחה שאחרים גם יכולו ללמוד ממנה, ואתם תקבלו מענה לסוגיה שמעניינת או שמטרידה אתכם. אתם מוזמנים גם להירשם לקבלת עדכונים לגבי פרקים חדשים בפודקאסט, פשוט תלחצו על כפתור הפולו או הסאבסקרייב. ביי בינתיים.